א', אביה של הילדה איתנו. שלום לך, א'. שלום. קודם כל, מה שלום הילדה? ברוך השם. מתגברים, מתחזקים, אנחנו... היא מטופלת, מקום של התחזקות, ברוך השם. כן, היא יותר טוב, היא מתחזקת? אנחנו, זה תהליך שיקום ארוך, זה לא ביום יומיים עוברים דבר כזה, מדובר על טראומה מאוד קשה, קיצונית, ועוברים, נעבור את זה. אבל אני, לצורך העניין, נכנסתי בעקבות הסיפור הזה למלחמה אחרת לגמרי, בכל מה שקשור למשילות במדינה שלנו. ויש לי זעקת הלב על כל מה שקורה פה, ואני חושב שזה פשוט חייב להיות, זה מבחינתי ממש, בסדר גודל של עילה למרד במדינה, אנשים פה צריכים לקבל פה זעזוע כזה עמוק, שלא, אי אפשר. אני מדבר על חוסר משילות ברמת השגת גבול, אז כל השגת גבול במדינה הזאת היא פשוט, אין לה שום יחס, זה אומר, זה מתחיל בגבולות מדינה, שאני מדבר איתך על גבולות מדינה, שאנשים בדרג מחתים ומעלה לא מסוגלים לגעת באנשים שמבריחים, שאתה לא יודע מה הם מבריחים, אותם אנשים הבריחו זונות בעבר, הבריחו נשקים, עכשיו הם מבריחים סמים כאלה ואחרים, כל זה פיגועי פחה לכל דבר ועניין, זה גבול מדינה, גבול מדינה לא יכול להיות, שאיש צבא בכיר לא יכול להפעיל נשק ולראות, מחשש ללא יודע מה שיכול להיות, כל אדם שנמצא קרוב לגבול בשעות לילה, צריך לדעת שהוא מסתכן בחייו, גבול מדינה, ואותו דבר נכון, גם לגבי שטחי אש צבאיים, אנשים שמסתובבים פה שטחי אש צבאיים, אנחנו רואים אותם כל היום וכל הלילה, רעולי פנים, זה אותם האנשים שנכנסו אלינו לבית, גם כן רעולי פנים צעירים, הם מסתובבים בשטחי צבא, שטח צבא, שטח צבאי, אין דבר, אתה, עכשיו כל שוטר שתתקשר אליו יגיד לך אין לך מה לעשות, כל משטרה, צבא שתגיד לו אין לך מה לעשות, אין דבר כזה אין מה לעשות, אין דבר כזה. לא יכול להיות שאני לא יכול לראות בגלגלים, או באוויר קודם, ואז בגלגלים לרעול פנים שנוסע, שאני יודע שאותו רעול פנים מחר הולך שודד, אונס, רוצח, אישה אחת מתה אצלנו במרדפים כאלה של מבריחים, אישה אימא לילדים, הדבר הזה הוא קטסטרופה, וזה מגיע בסופו של יום לבית שלי ושלך, כל אחד בתוך ביתו, בתוך עסקו, בתוך שטח החקלאי שלו, במיוחד אני מדבר על אזורי הספר, נעשה פה הפקרות מוחלטת של התושבים. מערב פרוע, אפשר להגדיר את זה כמערב פרוע, אתה מרגיש שזה כמו לגור במערב הפרוע, לחיות שם? מה זה מערב פרוע? זה שיא המערב הפרוע, שרק צד אחד נהנה מהמערב הפרוע הזה, אז שומרי החוק לא יכולים לעשות כלום, רק הפרועים יכולים לעשות. אם זה היה מערב פרוע לגמרי, אין בעיה, אבל אם אני הייתי הורה בהם, ולא יריתי בהם, לא מסיבה שלא רציתי לראות. הייתי הורג אותם בכל דרך אפשרית, אם רק היה מתאפשר לי מבחינה טכנית. הייתה טעות טכנית שלי שלא יריתי בהם, הם בני מוות מבחינתי. כל אדם שנכנס לבית של אדם אחר, פרטי, בית פרטי, בשעות הלילה, אין לו שום, אני לא צריך להסביר אחרי זה שום דבר, למה אני יריתי בו ולמה יריתי בראש, או לא יריתי, או הרגתי, או לא, זה, הוא צריך להסביר מה הוא עשה אצלי בבית. אני לא יודע מי הוא, אני לא אמור לשאול אותו עכשיו ותחקר אותו מה הוא בא לעשות. הוא בא לאנוס את הבת שלי, הוא בא לגנוב, הוא בא להיות יועץ משכנתה, לא יודע מה הוא. אתה מצטער שלא ירית. הוא בא לבית שלי, בית פרטי. אני מצטער מאוד שלא יריתי, כן, כי הם בני מוות. מה הם יקבלו עכשיו? בתי משפט לא עושים כלום. עכשיו כבר יש לו עורך דין יהודי, שזה עוד יותר מחפיר, שמגן עליו, ובא טוענים כמובן בכל מיני עדויות, למרות שאני יודע את הראיות, ואני יודע את העדות של הילדה, ואני יודע שהם, זה בדעות, הם, אותם האנשים, מעיז בן אדם להגן על הקופים האלה, על הפסים האלה, בני מוות האלה, ועכשיו שופט יבוא וישפוט, ככה, לא, הוא קטין, הם כבר אומרים את הדברים האלה, הם תמיד עושים את זה בפיגועים. תגיד, הוא חשבתי... קטין, הוא בעיה שכלית, הוא אבחון פסיכיאטרי, אנחנו לא קונים יותר את השיט הזה, אנחנו בספר לא קונים, לא מעניין אותי כל מה שאתם מדברים עליו, אני אומר לך, אני שמעתי עכשיו את השיחות לפניי, זה כן קורונה, לא קורונה, בתי מלון, לא בתי מלון, אותנו זה לא מעניין, הנשמה שלנו, לקחו את הנשמה, פגעו לי בהכי יקר שיש, ואין לי שום מענה, ושום דבר שגם המשטרה עשתה פה עבודה ראויה לשבח בתפיסה, על זה אני לא חולק, באמת השקיעו פה והצליחו, ומה שאני מדבר עליו בעיקר, זה כל החוסר מענה שיש לי בשטח, שאני חי שעה רחוק מכל שוטר, או מכל מישהו שיכול לתת לי מענה, וגם כשאני קורא לו, עד שהוא יגיע, כבר מזמן כבר לא יהיה מענה. א', אבל מה עושים עכשיו? בוא, תן לי רגע לקחת אותך לשאלה, אני חושב לשאלה קשה. חשבתם לעזוב? שקלתם לעזוב את השטח? לא, אנחנו לא כאלה, אנחנו אנשים של אדמה, אנחנו לא מכירים את המושגים האלה. אנחנו ננצח את הפגיעה האישית שלנו, כבר ניצחנו, אוקיי? אנחנו משפחה חזקה, אוהבת, יש לנו תמיכה מאוד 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 טובה מכל הסביבה, מכל הארץ, ממש, אנשים עוזרים, וזה מחמם מאוד את הלב. על ההתגברות האישית שלי אני אעבור, אני לא מתגבר נפשית ושכלית, על
על הרעיון הזה שהמדינה הזאת מופקרת, הגבולות שלה מופקרים, הצבא לא מגן על השטחים שלו, אתה מבין שכוכבי עכשיו מגייס 150 מיליון שקל להביא פלוגות מג"ב, שישמרו על החיילים שהם כולם חמושים, כדי להגן עליהם ילד בן 17, ראול פנים שבא לגנוב 100,000 כדורים. זה מטורף, זה בלתי נתפס. איפה אנחנו חיים על האנשים האלה? זה בלתי נתפס. זה פלנגות לכל דבר, זה כמו חמאס, כמו חיזבאללה, אותו דבר, פלנגות, צריך לטפל בהם. וזה לא קשור לערבים, לא ערבים. קשור לפשיעה. כל מי שפושע במדינה הזאת צריך שירדו לו הביצים שהוא נכנס לכל מקום, שהוא או עסק, או פרטי, או ממשלתי, או צבאי. הוא צריך לדעת שהוא בגבול, ובגבול אתה יכול לחטוף כדור. כן. ואם תחטוף כדור, אתה צריך להסביר למה היית שם, לא אני. זהו, זה שורש העניין לדעתי. תגיד. שינוי פתיחה באש חד משמעית בכל הארץ, בטח ובדרום פה אנחנו מופקרים לחלוטין. המקרה של אריה שיף, אותו דבר, הוא צריך להיות גיבור ישראל. לא יכול להיות שהוא ילך לעמוד בכלא על הרג על דבר כזה. אדם שבא לפשוע, אני לא צריך להחליט במה הוא בא לפשוע, בתוך השם הפרטי אני, שלי. אני שומע את הכאב שממש יוצא מהלב. אתה חושש, אני מצטמרה לשאול את השאלה הזאת, אבל אתה חושש שהבת שלך היא לא האחרונה? ברור. אם לא יהיה פה שינוי מהותי, שכולל את מה שאמרתי, פלוס התנהלות של יחידות מיוחדות, של צבא, דברים שרק מדינה יכולה לדאוג להם, ולא אני ואתה. אין, זה לא ישתנה פה כלום, כי כרגע הם ממשיכים, אני מדבר איתך שבועיים אחרי האירוע, מגיע עבריין בכיר של מבריחים ליישוב שלי, ואומר לנו בפנים, בלי להתבייש, אומר לנו, תחשבו טוב טוב למה זה קרה לכם. כן. אתה מבין איפה אני חי? מי שולט עליי? אני, המדינה לא שולטת עליי. מדינה היא רק מפריעה לי, כי אם הייתה נותנת לי חופש, אני הייתי כבר מחסל גם אותו. הוא גם היה צריך להיות בן מוות מבחינתי, שהוא איז לבוא ולעשות אחרי אירוע כזה ולהגיד דבר כזה, הוא בן מוות גם. מערב פרוע, אז תן מערב פרוע לכולם, או שתעשה פה סדר. תשים גבולות ברורים, חסר פה גבולות במדינה. אתם יודעים לעשות, המדינה יודעת לעשות את הגבולות האלה, ומגבלות קורונה ותרקונים, ועל הכל יודעים לעשות, לסגור ערים, לסגור עסקים, לסגור הכל. אתה לא מסוגל לסגור אזור פשיעה, לעשות עליו סגר, להיכנס ברב רבה ולהוציא משם את כל הנשקים, את הכל, להציל את האנשים הטובים ששם, בתוך הבדואים, שם עלי אנשים טובים. אלף. בתוך הכפרים הערבים. אני הייתי נותן לך, אני מקשיב לך, אני מקשיב לך, סליחה שאני קוטע אותך, אני מקשיב לך אלף, ואני, אם זה היה תלוי בי, היינו ממשיכים לדבר עוד השעה, כי המונולוג הזה שלך הוא גם נכון, גם כואב, גם מדייק, וגם מחדד בעיה מאוד מאוד קשה שישנה שם בדרום אצלכם. אנחנו נמשיך לעקוב, זאת הבטחה שלי כאן, באולפן וויינט, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי מה שקורה שם. תחזיקו מעמד, תהיו חזקים, תודה רבה שדיברתם איתנו. באמת, תודה רבה, א', שפתחת את הלב מולנו, תודה רבה. אביה של הילדה.